אני לא יודעת אם אתם יודעים, אבל חקיקה שעברה לאחרונה בכנסת תאפשר למשטרה לקבל נתונים על איפה היינו, עם מי דיברנו. חברות אשראי אוספות עלינו בכל רגע ורגע נתונים בלי שאנחנו יודעים. עוד מעט על שלטי חוצות יופיעו מצלמות. האח הגדול מכירים? מסתבר שהוא כבר כאן. שלום לעורך הדין דן חי. שלום, בוקר טוב. וההגדרה המדויקת שלך יושב ראש הוועדה ל... הגנת הפרטיות. ב... לשכת עורכי הדין. זה הכל. יש פרטיות? האמת שהרבה אנשים אומרים שהפרטיות בארץ כבר מתה. זה קצת קיצוני להגיד כזה דבר, אבל אני חושב שזה יהיה נכון להגיד שהפרטיות בארץ גוססת. יש את כל החקיקה שעברה בכנסת הקודמת, שהיא מדהיגה מאוד לדעתי. אנחנו גם הגשנו בגט בשם לשכת עורכי הדין כנגד חלק מהסעיפים באותו חוק שתיארת אותו. אבל למה היא עברה? קודם כל, כחברי כנסת תמכו בה, הרגולטור, המדינה, רצתה אותו. כן. ההסבר לחוק הוא, ותמיד לוקחים את ההסברים לקצה, אומרים שמתקשר מישהו למשטרה וצועק הצילו והשיחה מתנתקת, איך נדע איפה הוא נמצא, איך נדע מאיפה הוא דיבר. נפנה לחברת הסלולר ונקבל מהם את הנתוני מיקום שלו ואת הטלפון שמענו צלצל, וזה בסדר גמור, אין לי שום טענה נגד זה. אבל לוקחים את זה קדימה, אומרים, רגע, אם זה כבר, אז למה לא עבירות יותר קלות, ולמה לא מקרים פחות מובהקים? ואנחנו מגיעים בעצם לכמעט כל העבירות שקיימות, עבירות שמוגדרות כאבון ופשע, שאפשר עליהם לקבל נתוני תקשורת עליהם. זאת אומרת, אם מדיברנו, מדיבר איתנו, באיזה אתרים פלשנו, מה הורדנו באתר, מי שלחנו לו מייל, ממי קיבלנו. כן. ממש האח הגדול מסתכל עלינו כל הזמן. אבל אתה יודע, היום בעידן שמאוד קשה להילחם, נגיד, בפשע המאורגן, בגלל שהשיטות שלהם הרבה יותר מתקדמות, אולי אין ברירה אלא לוותר על פרטיות האזרח למען המלחמה הזאת בפשע שרק הולך ומתגבר. אני מסכים איתך. הבעיה היא שאצלנו לוקחים את הדברים רחוק מדי. מלחמה בפשע המאורגן זה בסדר גמור. זה ארסנל של עבירות. שהן עבירות קשות, שלאף אחד לא יהיה ויכוח שלגיטימי לפעול בכל האמצעים האפשריים. אבל לוקחים את זה רחוק. למשל, יש את ההצעה שקיימת בכל המדינות הנאורות בעולם, להפוך את התעודת זהות שלנו לתעודת זהות ביומטרית, וגם את הדרכון לדרכון ביומטרי. מה זה אומר? שיהיה מושתל בו התביעות אצבע שלנו והתווי פנים שלנו. עד כאן זה בסדר. מה אמרו בישראל? אם כבר אנחנו מדריכים את האזרחים המסכנים במרכאות, לתת את טביעת האצבע, בואו נעשה מאגר של כל טביעות האצבע. למה שלא נעשה מאגר? וההצדקה לזה זה למנוע ממישהו לתת פעמיים טביעות האצבע, להוציא שתי תעודות. כן. אבל המאגר הזה יעמוד לרשות המשטרה, והיא תוכל לגלות פושעים ככה. עד כאן כן. זה גם נשמע בסדר. נכון. אבל אנחנו יודעים שכל מאגר שקיים, יש אקרים שפורצים אליו. אני לא מדבר על התפוח הרקוב שגם מדליף פרטים, אני מניח שזה... את התופעה הזאת נמגר, אבל האקרים פורצים למאגרים ולא יעזור לנו שום דבר, פרצו למאגר של הפנטגון. אם אני יכול לקבל את הנתוני טביעת אצבע שלך, וזה בדיקה שעשיתי עם מומחים מהטכניון, אני יכול, לא במאמץ גדול, לזייף את הטביעת אצבע שלך. זאת אומרת, לעשות, בעצם להשתיל אותה באיזה מקום. ואז אנחנו גם נאבד את האמצעי הזה מבחינת המשטרה, כי אז פתאום בכל מיני זירות רצח, ארגוני פשיעה השתלו את הטביעות אצבעות אחד של השני, וגם האמצעי הזה שהוא אמצעי זיהוי שאי אפשר להחליף, זה לא סיסמה שאני אחליף. אמצעי זיהוי זה שהוא שמיש בהרבה מקומות. כן, הוא חד משמעי. לכניסה לאוטו, לכניסה לבתים. נכון. אנחנו פשוט נאבד אותו. אז אני חושב שכאן לפעמים לא חושבים על המעבר, אלא חושבים יופי, נאסוף מידע כמה שיותר ונעזור למלחמה בפשע. מלחמה בפשע זה טוב וחשוב, אבל צריך לחשוב מה המחיר. תגיד, איך זה בעולם? נגיד, בארצות הברית יש מאגר ביומטרי כזה? בארצות הברית יש מאגר ביומטרי רק של מי שהוא נכנס לארצות הברית והוא לא אזרח אמריקאי. נכון, אנחנו צריכים לתת שם את התביעה. ארצות הברית אומרת, אתה לא רוצה שיצלמו אותך, אתה לא רוצה שזה יהיה באיזה מאגר, אל תבוא אליהם. אל תבוא, נכון. כן, אתה לא יכול להקיד שום דבר נגד זה. את האזרחיה הם, הם לא מצלמים, הם לא לוקחים טביעות אצבע שלהם, מבחינת לאסוף את זה למאגר. הם מבינים את המחיר המאוד מאוד יקר של הפרטיות. כן. אני לא מכיר מדינה באירופה שעושה את זה, בבחינת מאגר. הטעות היא, ומנפפים לנו בזה, ויש כל מיני הצעות, גם עכשיו מולך על שולחן הכנסת הצעת חוק של חבר הכנסת מאיר שטרית, שעוד מהימים שהיה שר הפנים, ניסה לקדם את זה, והוא אומר, בכל אירופה יהיה עוד מהדרכונים ביומטרים, מה אתם צועקים? זה נכון, אבל אין מאגר לצידו, וזה דברים שאנשים לפעמים לא שמים לב להבחנה הזאת, שהיא אולי קטנה, אבל היא גדולה מאוד. כן. ויש עוד רעיונות להסכים מאגר של כל הנתונים הרפואיים, קוראים לזה רשומות רפואיות, שגם פה יש הסבר מאוד טוב. חלילה תאונת דרכים, אתה מאבד את ההכרה, מגיע לבית חולים, איך ידעו איזה תרופות אתה יכול לקבל ואיך לא.
אז מצד שני, הרי כל אדם חייב לעשות תעודת זהות, אפשר לשתול לו צ'יפ בתוך התעודת זהות, לא צריך להקים מאגר מידע שיפרצו אליו. אפשר צ'יפ בתוך האור. כמו לכלבים. נכון, ואז כל המידע יהיה עליך. אני חושב, זה נכון שיכול להיות הבן אדם שלא יהיה עם תעודת זהות, אבל אני חושב שזה שיעמוד מאגר עם כל הנתונים האלה שנאספים, בעצם יהפוך את זה לרשות הכלל, מתישהו זה יצא החוצה. ולכן, כל הרעיון הנורא יפה הזה, בוא נעשה מאגר של זה ושל כן. זה, זה יפה, זה טוב, זה גם יהיה טוב למלחמה בפשע, אין לי ויכוח. כן. אבל זה גם ייפול לידיים זרות, בדיוק. אתה יודע מה, אני אפילו לא הולכת רחוק עד כדי, נגיד, פגיעה בחיי אדם. מספיק שיש מאגר כזה, שחברות יכולות לעשות בו שימוש כדי למכור לקבוצות מסוימות של אוכלוסייה מוצר ספציפי. נכון. אז יתחילו להיות פה כל מיני מאבקים כלכליים כאלו אחרים על איך אפשר לקבל נתונים מתוך המאגר הכל כך גדול הזה. נכון. קודם כל, החוק בארץ לא סוגר את כל הפינות. יש מה שנקרא איבוד מידע. איבוד מידע, זאת אומרת, בוא ניקח את בית החברת מועדון מאיזה סופר, ואת מעבירה את הכרטיס, כמו בבדיחות, יש כרטיס מועדון. אז יש כרטיס מועדון, מה יודעים במועדון? יודעים מתי אתה בא לסופר, מתי אתה קונה קוטג', איזה קפה אתה אוהב, מה עשה לקניות שלך בכלל. נכון. אחר כך אתה מקבל את הקופונים הנורא חמודים האלה, ובאופן מאוד מפתיע, זה בדיוק הדברים שאתה אוהב לקנות. אתה אומר, איזה יופי. נכון, לא חשבתי על זה. חשבתי שהם ממש מכירים אותי. אז הם באמת מכירים אותך, הם באמת יודעים עליך הכל. ובארץ, בחוק הישראלי, אין איסור לחברה שאוספת מידע, אנחנו קוראים לזה עיבוד מידע. מה זה עיבוד מידע? לעשות את כל החיתוכים האלה. כמה את קונה, מה את קונה, איזה קפה את צורכת. זה גם מפגיעה בפרטיות, את לא רוצה שידעו. לא יודע אם שמעת על זה שרוצים שיהיה בסופר, וזה הרי יגיע מתישהו, שיהיה על המוצרים טאג שיוכלו פשוט להעביר אותו, וישר יהיה לך בקופה את כל הקניות, יהיה צ'יפ כזה שהוא בלי מגע יקרא את מה שכתוב, שזה נשמע נהדר, זה יחסוך תור בסופר, אבל אחר כך האיש מהסופר יכול להסתובב ברחוב ולדעת לאן הלכו החיתולים, לאן הלך הקפה, כן. את תיילת עם הצ'יפ הזה לכל מקום. לכן כל הקטע הזה של המידע הזה שאוספים עלינו, זה משהו שצריך לעשות בו סדר, צריך פה ולהגיד מה כן, מה לא, מה לגיטימי, מה לא לגיטימי, כל המצלמות האלה שהרבה רשויות מקומיות... זה לגיטימי? אם מצלמים אותך במקום ציבורי, אנחנו מדברים על, אני יודע שבאקו זה קיים, זה קיים בעוד הרבה מקומות. יש היום מצלמות בגינות ציבוריות, למשל, כן. כדי לראות אם משחיתים את הגן, נכון. בייחוד בחופש הגדול, נכון, שילדים נכון. נשארים עד מאוחר, ואז יש שם כן. קטטות וכולי, אז סמן טוב לפיקוח להגיע לגן. אני יודע למשל שבאקו, ומתגעים בזה שכל פינה בעיר מחוסה, אז... החוק אומר בעצם כזה דבר, כשאתה מצלם מישהו במקום ציבורי, אז אתה, אסור לך לצלם דברים שהם בצנעת הפרט, זאת אומרת, אם בגן יישב זוג שיהנה מהחשיכה, אסור לך לעשות בזה, בעצם לפרסם את זה, לצלם, המצלמה מצלמת בטעמי ביטחון, אסור לך לעשות בזה שום שימוש אחר כך, ואסור לך גם לפרסם קטעים שאדם מבזה את עצמו. אבל השאלה היא מעבר, אוקיי, ישבה המצלמה, וצילמה את כל החומר מטעמי ביטחון שזה בסדר, שאלה מה עושים עם זה אחר כך? אין הוראות שמתייחסות לזה. יכולים לקחת את החומר, להגיד, בוא נקים מאגר מידע, ונגיד, דן חי, בוא נראה מתי הוא יוצא בבוקר, מה הוא לובש, אם הוא הולך כאן, לאן הוא הולך שם, ולאסוף עליך ממש פרופיל שלם בזכות הצילומים האלה. ואז בעצם הקטלוג הזה, הוא א' כבר לא יהיה חוקי, כי כדי להקים מאגר מידע צריך אישור, ואני לא מאמין שיתנו אישור כדי להקים כזה דבר, אבל החומר שם. מה עושה איתו? מה העירייה עושה עם כל התמונות האלה? אם לא הייתי רואה סרטים על דברים שכן נעשו עם מאגרי המידע האלה, הייתי אומרת שאתה פרנואיד, לא? אז גם אני ראיתי את הסרטים שאת ראית. בחוץ מזה, גם שמעתי וכולנו שמענו על הספר 1984, והאח הגדול, וכל הדברים האלה. כן, הוא היה מתאבד, כי זה הרבה מעבר לחלומות השחורים שלו. התחושה, וזה, עוד שהגדירו את הפרטיות בהתחלה, אמרו, מה זה בעצם פרטיות? אמרו, הזכות שלי לעזב לנשי. התחושה הזאת שאני לא נעזב לנשי, שיושב מישהו שמרכיב עליי פרופיל כל כך מפורט, כל כך מדויק, החוסר הנוחות שזה גורם לי, אני חושב, זה העניין, וזה לא פרנואידי, כן. זה חוסר הנוחות הזה. תחשבי שאת הולכת ברחוב, הדבר הכי טריוויאלי, יש לך מסטיק בפה ואת רוצה לזרוק אותו. זאת אומרת, וואי, אולי איזה מצלמה תקלוט אותי, לא נעים, מכירים אותי. זהו, יש מדינה שאתה על זה עלול לעלות לגרדום. נכון, לא בסינגפור. לא בארצות הברית, בסינגפור, כן. אז נכון, זה יופי, זה גורם לך לא לזרוק ולא ללכלך. אבל מצד שני, תחשבי איזה תחושת חוסר נוחות זה גורם לך. אני רוצה שתהיה תחושת חוסר נוחות כזאת לאלה שלוקחים את המאפרה שלהם באוטו ומרוקנים אותה בחוץ. מסכים איתך לגמרי, מסכים איתך לגמרי. אבל תראי לך שתחשבי, לא נוח לי לצאת מהבית עם חולצה שהיא לא מותג, כי מה יגידו, מה היא הולכת, מה אין לה כסף, אני לא אוכל לצאת החוצה עם הזבל, כי אולי יראו אותי, אולי יצלמו אותי. כל מיני קטעים של אדם. בוא נלך יותר בקטן. ללכת.